עכשיו אני מצלם. אתה מצלם? צילמתי! כמה דקות יש לי, אלכס? סתום שנייה. רגע, אתה מצלם? סתום שנייה. שאלה שצריכה להישאל תמיד, בכל מקום ובכל מצב, זה ככה. יש כוסיות? סימן שאלה, סימן קריאה, סימן שאלה. ועוד שאלה, משפט יותר נכון, שצריך לדעת, פתמה זכורה היא פתמה שמחה. תזכור את זה. תגיד את זה לאשכה. זה לדורות אשכה, החדשים. תתחבר לי. ינקה. אמא שלך, שים אותו. אמא שלך. רגע, עוד פעם. אמא שלך. קח לי שעה. צריך להקליט אותו. אני לא יכול יותר, תוכנים אותי וינקניק, ינקניק. טוב, אני רוצה להגיד לך משהו שאלכס לא אמר לך בטלפון. באמא שלי בחיים לא התעוררתי ככה בעצבים. באמא שלי, אמא שלך, אמא שלך, כוס אמא שלך, יא בן זונה. יאללה, תמשיך. אמא של המטומטם הזה. פץ, אתה רוצה להוסיף משהו? לא רואים אותך, תדליק את האור. יש לי שאלה. אמא שלך. אתם מכירים את הקטע הזה שאתם חרמנים על הכיפה האדומה? אני לא מביא את זה. אף אחד לא יודע. סליחה, אפשר לשמוע? תתחבר? לאן? החייזר הזה, מה אני יכול לעשות? זה חייזר מדליק. אמא שלך. טוב, תשיג לי את זה, נמאס לי. זה כל